קבוצת לוינשטיין הנדסה וקבלנות והאורה ישראל יזמות והשקעות גאות להציג. הפרויקט המרשים והמדובר ביותר במרכז חולון הוא השילוב בין האומנות הקלאסית, האדריכלות העדכנית והבנייה האיכותית. מגדלי האמנים, ה-Art Towers. שדרת המגדלים החדשה ממוקמת בקרבת נתיבי איילון ותחנת הרכבת. שדרת המגדלים החדשה ממוקמת בין רחובות חנקין, גולדה מאיר ופיכמן ונהנית מקרבה למרכזים בולטים בעיר, המכון הטכנולוגי, HIT, קומפלקס העירייה החדש, קאנטרי קלאב בריזה, המדיטק, מוזיאון העיצוב וקניון חולון. וכולם במרחק עד 300 מטר מפרויקט ה-Art Towers. תושבי השדרה יהנו ממדשאות מוריקות, משטחי משחק לילדים, שבילים רחבים, צמחייה מגוונת, אזורי ישיבה מוצללים ועוד. את השדרה תכנן האדריכל הבינלאומי ז'אן פול ויגיה, המתמחה בפרויקטים ציבוריים חובקי עולם ונציגו בישראל, משרד קסם אדריכלים. השדרה החדשה ממוקמת בלב ההתרחשות בחולון, בצמוד למבנה העירייה העתידי והיכל הקונצרטים. בסמיכות לקניון חולון, למדיטק ולמרכז התרבות של חולון. השדרה הינה הריאה הירוקה של מרכז העיר חולון החדש. הבניינים בני 19 ו-15 קומות עוצבו על ידי משרד האדריכלים המוביל לאה רובננקו אדריכלים, ניצבים בלב השדרה המוריקה ונהנים מנופה המרהיב. הבניינים בעלי מפרט וגימור מפוארים וכוללים חניה תת-קרקעית לכלל הדיירים. לאומנות תפקיד מוחשי בפרויקט ולתרבות הקלאסית במיוחד. מאז ומעולם הושרש הקישור של האומנות עם המעמד הגבוה. שימוש בחפצים יקרי ערך היה תמיד סמל סטטוס לנחלתם של המעמד העליון, וכך גם הפרויקט. מבואות הבניינים עוצבו על ידי המעצבת הנחשבת נירית ברנר, המתמחה בעיצובי יוקרה. המבואה משלימה את חוויית הכניסה לבניינים ומשקפת את השדרה פנימה באמצעות קיר מעות גדול המעצים את חוויית באי הבניינים. את לובי המגדלים יעטרו הדפסי ציורים של גדולי הציירים הקלאסיים מן העולם, ואת אחת מפינות הנוי של הלובי יפאר פסנתר כנף מהודר. הפרויקט מציע דירות 4, 5 חדרים ו6 חדרים, דופלקסים ופנטאוזים. הדירות מציגות תפיסת מגורים מודרנית ונינוחה, כולל מרפסת שמש גדולה לנוף המרהיב. לכל רוכש תוענק רפרודוקציה חתומה על ידי אחד מגדולי הציירים בארץ. דירות דופלקס מפוארות הניצבות בראש המבנים נהנות מנוף מושלם ועיצוב פנים עוצר נשימה. הדירות בנות 6 חדרים ומרפסת גדולה בכל קומה, וכוללות חלל כפול במרחב האירוח. פרויקט יוקרה הנהנה מהשדרה מהיפות בישראל, המגיע עליכם משתי חברות הבנייה מהגדולות בארץ. הבניינים בעלי נוכחות ובולטות יוצאי דופן בנוף השדרה משדרים אקסקלוסיביות חסרת פשרות. זהו השילוב המדויק והמוקפד ביותר, הבשורה וההשראה של הפרויקט המלווה אותו מיום בריאתו. הנוכחות לאורך כל זמן הקמתו היא אשר תמשיך ותשביח את ערכו עם השנים ככל יצירת אומנות ראויה. חברות לוינשטיין והאורה בעלות ניסיון רב בתחום הנדל"ן. החברות עומדות מאחורי מאות פרויקטים הפרוסים בכל רחבי הארץ. חברות לוינשטיין והאורה דוגלות בתכנון מתקדם, בנייה איכותית ורמת גימור גבוהה, וזאת לצד עמידה בלוחות זמנים מוגדרים, במסגרת תקציבית נתונה ובכל התחייבויות הביצוע. אנו, לוינשטיין והאורה, גאות לצרף אתכם לדיירים המאושרים בפרויקט הדגל בחולון. מגדלי האמנים, ה-Art Towers.